איש עם אדוני ברוך אתה ועד עולם, השיעור הזה יהיה מוקדש לרפואה שלמה, הפרעת הנפש ורפואת הגוף, לאורלי בת אילנה אשכנזי, שבעלה יקר חיים, תרם לבית הכנסת חלק מהשטנדרים, נראה תפתח מה שצריך, אתה רוצה אולי אפילו עוד אחד, ולרפואת כל חולם עמוד ישראל, כל שם עכשיו שתזכירו בפיכם. מצווה לסבול, טוב לסבול, מה זאת אומרת? מה הכותרת של השיעור שזה טוב לסבול, מצווה לסבול? מי שיכול להסביר לי למה כדאי לסבול? זה טוב לסבול? אם אני יכול לאכול את החיים פה בכיף, למה לסבול? למה צריך לסבול? תכף נראה שצריך לסבול. למה לסבול? מה, התורה מצווה עליה לסבול? תגידו לי, הבן אדם לא יכול להיות גם שיהיה לו כסף, אפילו בלי כסף, או בינוני כזה. וליהנות מהחיים, קצת לטיול, לאכול ולשתות מה שאתה רוצה, כמובן במסגרת הכשרות שיש לנו. התקדש במותר לך, השם יתיר, השר זה, יתיר זה. יש מה, אפשר ליהנות בכיף. למה צריך לסבול? יש לכם איזה רעיון? למה הכותרת של הסיבור, של השיעור שלנו היום זה מצווה לסבול? טוב לסבול. אז בואו נראה. למדנו עד עכשיו, כשאדם רוצה לעשות תשובה, יש כמה חלקים. מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להתחרט, הוא צריך שאחות הידע שכל העבירות שהוא עבר, ממש בגידה בקדוש ברוך הוא, לומד מה שנתן לך, וכן זה הדרך. אנחנו נמצאים בשישי, חלק כמעט אחרון. אומר הרב ככה, צריך לחשוב בליבו הטובות שעשה לו הבורא יתברך מעודו ועד היום הזה. תראו לכם בן אדם, יש לו אח גדול. והוא, אח הזה מפנק אותו. דואג לו מאלף עטף. צריך לימודים ואוכל ודירה. והוא רק בוגד בו, יורק עליו, בועד בו, קובע איתו, הוא לא מגיע, מלכלך עליו, לא שומע לו. איזה אח זה תגידו? האח הגדול, איזה צדיק, נכון? ולא עוזב אותו. ואח השקטן, מה אפשר להגיד עליו? זה כולנו ברורים, שברור לנו שהאח הקטן זה שווה לשים אותו ב... לא רוצה להגיד פח הזבל, כי זה מקום טוב. בוגד. כמה עוזרים לך, אתה רק יורק בפרצוף, נושך את היד שמטיבה לך. אז אתה אומר את הדברים האלה, כולם אומרים, איזה מלוכלך, איזה מלוכלך, נפש. אולי אנחנו מדברים פה עלינו. היי, תראו, צריך לחשוב בליבו הטובות שעשה לו הבורא יתברך מעודו ועד היום הזה. השם נתן לך אוויר לנשום. אתה יכול לראות, אתה יכול ללכת, אתה אוכל, שותה, יש לך כסף, אתה יכול ליהנות, אתה יכול לקנות כמעט כל מה שאתה רוצה. אני לא מדבר עכשיו חלומות גדולים, אחד רוצה שיהיה לו וילה בשווי 300 מיליון דולר על הים, זה לא מעניין. דברים בסיסיים פלוס, יש לך, ברוך השם, אמרת לו את הקדוש ברוך הוא תודה רבה, והיה לו להודות עבור הטובות, הוא בוגד בו. המחויבויות הבסיסיות שיש, לא הרבה פעמים הוא לא עושה, עובר על דברי השם. זה כמו האח הגדול והאח הקטן שאמרנו. וזה לא עשה ולא הודע לו, אלא עבר על מצוותיו. ויש לו לשקול עונש העבירה כנגד המתיקות. מי יסביר לי את המשפט הזה? עונש העבירה כנגד המתיקות. כמה שיותר מתוק קטן שלה עכשיו, והעונש שלו יותר גדול. איזה מתיקות יש בעבירה, למשל? יש מושג שנקרא מים גנובים, עם טקו. מה זה מים גנובים עם טקו? זה טבע כזה שיש בה, אדם שיהיה עם אישה באופן רגיל, או עם אישה נשואה, כמו שהסיר יותר חמור, טעם של החטא יותר טוב, יצרה, בלבל אותך. הריגוש. כן, טכנית, תחשוב טכנית, מדעית, מעבדתית, אותו סיפור. אבל אדם בהתרגשות שלו, המים הגנובים ימתקו. אז הוא אומר, תראה, אתה נהנה, בסדר. מאוכל כזה, מעבירה כזו, אתה נהנה עכשיו. רוב ההנאות שבעולם עוברות תוך כמה רגעים. אבל אתה הולך לשלם, לשלם בגדול. בסוף כל הארוחה מגיע החשבון, חביבי. אז יש הנעת רגע ותו לא. לכן אמרנו, כן. מים גנובים עם תקום, אז יש לו לשקול עונש העבירה, כי נגיד, מגיע, שווה לך החשבון הזה? עכשיו אתה נהנה רגע, זה באמת שווה לך מה שקבל לתחתוף אחר כך? הרבה פעמים אנשים נמנעים מעבירות ביום יום, כי הם יודעים מה הולכים לחטוף. הוא לא סובל מסכה, אבל לא אומר, אני אלך בלי מסכה, אני אקבל אלף שקל. כמה כנס היום בישראל? אלף שקל? אלף שקל. אז הוא אומר, לא שווה לי, לא שווה לי, לא שווה לי, אז הוא מעריך את העונש. עשה חשבון, זה חשבון נכון, בסדר לעשות. בן אדם ממהר, מת לעבור באדום, אין אף אחד, שתיים בלילה, הוא הולך לדעת איזה מצלמה פה, ישלחו לי אחר כך דוח, לא מתאים לנקודות. אז מה מונע אותו? הידיעה שיש מישהו משגיח מלמעלה, יש אפשרות שתקבל עונש, שתתפס.
זאת אומרת, זה הליך חשיבה נכון, טוב או לא טוב? טוב. למה זה טוב? כי זה קודם כל זה נותן לך תאירת אחר. בדיוק, טבע העולם זה שאדם בא לו לפרוץ גבולות, לא מתאים לו, אף אחד לא רוצה שיגידו לו מה לעשות. רוב בני אדם בכל אופן, לא אוהבים, רוצים להיות עצמאים. רק מה, כולנו מבינים שיש כוחות מעלינו, אז יש זה מושג שנקרא יראה, יראת החטא, יראת העונש. אדם פחד, ובזכות זה הוא נמנע מעבירות. לכן יש לו לשקול עונש העבירה כנגד המתיקות. אדם חכם עושה ככה. עכשיו למשל, סתם ככה, אדם בדיאטה. נגיד שיש מישהו בדיאטה. בא עכשיו רואה שוקולד, אני יודע איזה שוקולד אתם אוהבים. שוקולד, למשל ביסלי, במקרה שדיברנו. או איזה משהו, אתה יודע, זה שובר לך את הדיאטה. זה אתה אוכל ממנו, אתה יודע, אתה תתחיל, זה אי אפשר לעצור אותך. תתחיל בקובייה, תצם וכל ה... ויבוא לך חכה עוד מתוק, ושרפת לך את כל הדיאטה של כל היום. אז הוא שוקל, אומר, רגע, עכשיו זה שווה לי המתיקות הזאת. אז אני אעשה רק ככה, אני אתן לי ככה, לק קטן, זהו. אבל ככה זה מתחיל. אתה ניתן לק, ואתה יודע מה, רק אני אתן, טיפה וזהו. לא, אתה יודע מה, אז כבר את הקוביה, התחלתי, מי אוכל אחרי את זה וזה, טיק, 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 נגמר. ואז אתה מתחרד. אדם חכם עושה שיקול, הלתי, לא, לא. ואדם צריך להיות אריה בדברים האלו. זאת אומרת, ושכר המצווה כנגד צערה בעולם הזה, כמו שאמרו חכמים, הווה מחשב, עכשיו אני אגיד לך משפט מוזר, תענו לי מה זה, תגידו לי מה זה. כתוב מסכת אבות, פרק ב', בפסוק הראשון שם, כתוב שם, בהלכה הראשונה, כתוב ככה, הווה מחשב, שכר מצווה, הפסד, סליחה, הווה מחשב, הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. תחילת המשפט ברור, קל, אני חוזר. תווה מחשב, כל אדם שעשה חשבון, הווה מחשב, הפסד מצווה כנגד שכרה. יכול תבוא לבית כנסת בבוקר, מה היית מרוויח? עולמות. מתחיל לנקות לך הרבה מהעבירות שהיה לך. תיקונים שבפעם הזו לא היית, בגלגול הזה לא היית, לא יודע, מחשבונות שמיים. אז זה שלא קמת בבוקר, במקום לקום בשש, קמת בשבע ומשהו, השעה הזו הפסדת. היית צריך לחשב את ההפסד של המצווה כנגד השכר הגדול שהיית מקבל. זה ברור לי. המשפט הבא לא ברור לי כל כך. למה? כתוב, הוא שכר עבירה כנגד הפסדה. מה לא ברור פה? הפסדה זה כביכול. לא. מה לא ברור פה? הוא שכר עבירה. ממתי יש שכר על עבירה? העונש עליו. לא, שכר זה רווח, נכון? עכשיו תסביר לי, שכר זה רווח. קיבלת שכר, קיבלת משכורת, זה רווח. אז למה השתמשו במושג שכר עבירה? איזה עבירה? תגיד לי, ועבירה כנגד הפסדה? שבזמן הזה שעשית עבירה אחת על כן מצווה. או, זה אחד הפירושים, יפה. במקום לעשות עבירה, יכולת לעשות מצווה. אז עושים לך גם את החשבון הזה. כן, עכשיו יש מסיבה. איזה מסיבה? הרב זה פורים, עזות, אין לנו ככה לפרוץ גבולות. מה אתה הולך? מסיבה של עבירות, מה יש שם? יש מצוות שם? יש רב נותן דברי תורה? לא, זה פורים, נהפוך הוא. כל השנה אני לומד, אתה יודע מאיפה אני באתי, אני... כל השנה אני לומד, תן לי עכשיו ונהפוך הוא. בסדר, יכולת עכשיו ללמוד או לשבת בבית. אתה יודע, אפילו אל תלך, שב ואל תעשה, עדיף. אפילו אתה יושב בבית, לא הולך, בשמיים היית מקבל שכר גדול, ויכול להיות שעמידו אנשים בניסיון. כל השנה הוא מבקש, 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 מבקש. אתה יודע מה? בוא ניתן לו. אם הוא יעשה ככה וימנע מעבירה גדולה, אנחנו נותנים לו. נפל. אז זה נקרא שכר עבירה. היית יכול על העבירה הזו לקבל שכר, הפסדת. זה, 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 זה המושג. על אדם שהוא נמנע מלעשות עבירה, כבר מקבל על זה שכר גדול. יש? יפה. שמור אותך. אני אסיים בקטע האחרון, לא אלאה אתכם היום. השביעי, החלק האחרון. לא, לא, בלי לחץ. תודה רבה שנשארת. השביעי, החלק השביעי שצריך שידע להתחזק מאוד ולסבול סבל גדול. זוכר מה אמרנו בהתחלת השיעור? יש מצווה לסבול. איפה יש מצווה לסבול? אני חוזר למשפט. השביעי, חלק מהדברים, מה זה למדנו מ-1 עד 7, עכשיו זה האחרון. שמי שרוצה לעשות תשובה, חייב שיהיה לו את השבעה חלקים האלו.
מה זה השביעי? צריך שידע להתחזק מאוד ולסבול סבל גדול. ממה? אני ממשיך את המשפט. להימנע מן הרע אשר הורגל בו. איזה סבל? הוא סובל סבל ברגעי, כמו שהנהרג, סובל סבל. הרגלים הרעים שהורגיל את עצמו. סבל רגעי כשהוא מתאפק עכשיו לא לעשות משהו הזה. כולכם הולכים נרון, אבל הולך דבר פשוט, אחר משחק משחקי טלוויזיה, ראיתי בדור שלנו, היום זה משהו זוועה, מבוגרים משחקים איזה... פארנט, פורנייט, כל השטויות כאלה. שעות! עכשיו, הוא החליט שהוא רוצה להתפלל. קיבל על עצמו, הולך לתפילות. עכשיו באמצע זה מהלך, מסתכל, וואלה, עוד 10 דקות יש תפילה. הוא שובר את היצר, שם את זה, בשבילו זה סבל עכשיו. באמצע משחק, באמצע שרת, באמצע איזה, לא יודע מה, איזה אקטיביטי של ספורט שהוא אוהב, הוא צריך לסגור, חבר'ה, אני חייב ללכת, צריך להתקלח, יש תפילה, יש לי זה. הוא סובל, אבל תראו לכם, הוא שובר פה מחיצות גדולות, הוא שובר את היצר בדבר הזה. שווה לסבול, בשביל זה שווה לבוא לסבול. כל אחד בא לעולם הזה עם מטענים. מטענים שונים. והמטענים האלו משפיעים עליו בעולם הזה. אתם רואים אנשים עם תאוות מוזרות, דברים לא הגיוניים, נגד תורה, פרק סילנס, ועוד מייצרים מזה כאילו שזה דבר טוב, אתה לא נורמלי והוא הנורמלי, ומבין יבין על מה אני מדבר. איך זה יכול להיות שאדם נורמלי יש לו תאווה לסגנון מסוים? איך זה יכול להיות? אז אומרים שזה מולד, נכון, יכול להיות שהוא נולד עם התאווה הזו, ובשביל זה באתי לתקן. כל בעיה, אתה אומר, אדם יש לו תאווה לגנוב. מאיפה זה בא? משפחה שלו אנשים טובים. הוא לא למד לגנוב בבית. אבל מישהו קטן, הוא קטן, הוא בין 2-3, לוקח דברים לו שלו. נכון? נכון? לא הולך 400 בלי נטילת ידיים. מה נסגר? אז מה עושים? זה אמיתי. הוא נולד עם התכונה הזו, זה משפיע על הנשמה, וזה לבט על תקן. אתה לא מבין את זה? לא אומר, לא, אני ככה, השם ברא אותי, הוא ייצר אותי, הוא לא ייצר אותך. חביבי, אתה לפני 100 שנה, היית ככה בתקופה של סטלין כנראה, לא יודע באיזה מדינה היית, זו התקופה שהיית, והביאו אותך, שתקן, לא תיקנת. וגם, דרך אגב, בגלגול קודם, לפני כן, גם כן לא, ואתה 4-5 פעמים פה, ואתה חוזר על אותם טעויות. מחזירים אותך, נותנים לך צ'אנסים, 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 לתקן, אתה לא מתקן. איך אני יודע מה לתקן? תלמד תורה. תורה, הלכה, ילמדו אותך, מה צריך לתקן, מה לא צריך לתקן. יש פה גם כאלה, אוקיי, אתה מבין? אז אדם, מה צריך פשוט מאוד לעשות? הרבה פעמים לנשוך את השפתיים, לבלוע צפרדעים כאילו, לסבול, שעכשיו הוא נמנע מכיף שהיה לו, או מתכונה שהיא מושרשת בו. אדם, אחד אומר לך, שמה, אני לא, אין לי בכלל, אני לא רוצה להזכיר בתי כנסת, אין לי בכלל כיוון לכיוון הזה, לא, אין לי שום דבר, איך אתה רוצה שאני אקים בית? אני סובל, אני בכלל לא בכיוון הזה. יש דרכים ויש שיטות ויש אפשרויות. בכל אופן, אומר הרב, צריך לדעת להתחזק מאוד ולסבול סבל גדול, להימנע מן הרע אשר הורגל בו. אני רגיל כל שבת לנסוע לבית, איך אמרה לי איזה אישה אחת? אני, הכל בסדר, אני מדליקה נרות, אני עושה גם הפרשת חלה, אבל שבת אני עובד לצאת לקניון. לא יכולה, לא יכולה, אל תלחיץ אותי. אז זה נקרא שאת צריכה עכשיו לסבול את הרע שהורגלת בו. כי זה דבר פשוט מאוד. עבירה שהורגל בה כל ימיו, שהיא דומה לו להיתר. גמרא מסכת יומא עכשיו, נכון? הוא הורגל בעבירה הזאת. אז הוא כבר, זה כבר לא נחשב לו, הוא לא מבין איפה הוא טועה, זה כבר בתוך העצמות. הוא מזלזל בה, הוא לא מבין, עבירה גדולה מאוד. יש עבירות שאפשר, אי אפשר לתקן, מה אתם אומרים? מה? אז מה אדם יעשה? הוא מתייאש, אומר, שמע, אני רוצה להחזיר כל הגזלות. מה, אני זוכר מה בגיל 15-16? אתה יודע מה, גנבנו פה לאיזה סופר, הסופר כבר נסגר לפני 10 שנים, אין עם מי לדבר. אז יש פתרונות, יש פתרונות. צדקה, יש פתרונות, הולכים לרב, תלמיד חכם, תלך לכיוון, איך אתה יכול? יצר אומר לך, איפה אתה יכול להחזיר עכשיו, אתה צריך להחזיר את זה, אתה אומר, אוקיי, את הבית. כל מה שקנית זה מגנבות. יש אנשים ביום יום לא מבינים, הם אוכלים לחם גנוב. עושים קידוש על יין, יין גנוב. מה זה גנוב? אני קניתי פה בטמטם. קניתי $20 יין נחמד, לכבוד שבת, הוא גנוב.
מה זאת אומרת? אתם גנבו? לא, לא, הם גנבו. אתה גנבת. איך גנבתי? שילמתי. כן, אבל בביזנס שלך אתה משקר, אתה גונב את הלקוחות. אז מגנבות האלה, הכסף הגנוב, קנית את היין, הגנוב. אתה אוכל ארוחה של אוכל גנוב. צריך להתחיל לשים לו לפרטים. האדם חושב, הוא שקר את הלקוח, הוא יקבל כסף. האמת זה נכון, אתה תשקר, אתה תקבל כסף. אבל זה כסף גנוב. יצרה משקר אותך בפנים. רימית ותחמנת וזה הכל. הפרנסה שלך לא תחסר בדולר, בסנט. בסנט, ממה שקבעו לך. לא תעשה סנט יותר, לא תעשה סנט פחות. נקודה. אומר הרב, עבירה שהורגל בה דומה לו להיתר, וקשה לו מאוד לפרוש ממנה, על כן צריך האדם חיזוק גדול וגדרים גדולים לפרוש ממה שהורגל. מה אחד הפתרונות הכי חשובים? שאדם מציב לעצמו גבולות. דוגמה, הוא יודע שאם חברה מסוימת עושה טעויות, להתרחק מהחברה הזו. 50-60% מהבעיות שלך פתרת. כי כבר אין את ההתכנות של המצאות של העבירות, כי אתה כבר לא באותה חברה. מה שהרבה אנשים עושים, ממש עוברים דירה. עוברים למקום אחר. עוברים בית ספר, עוברים ישיבה, עוברים בית כנסת גם. זה לא אתם חברים. גם בתוך ישיבה יכולים להיות חבר'ה שהם לא... אנשי דלא מעלה, אנשים לא ברמה, הם מחתיעים אותך. לעבור מקום. לעשות לעצמו חיזוקים וגדרים, ולתת לעצמו כנסות ועונשים. מה העונשים? הוא אומר, כל יום שאני לא מניח תפילין, הנה קופת צדקה, כל יום שאני לא מניח תפילין, $10. $20. כל אחד לפי היכולת שלו. אחרי $200-$300, הוא יודע שזה כסף שלא חוזר אליו, הוא יתחיל לחשוב פעמיים. בוא נו, יש לי כנסות פה. זה כל מיני חוכמות והתחכמויות, כדי שאדם יגרום לעצמו. יש אנשים שכונסים את עצמם דרך אגב בדיאטה. הם עושים בדיוק אותו דבר. הם מצליחים בגדול. הם כונסים את עצמם. אם אני לא עושה, מגיע ליעד היום, אחר מחרתיים, או אני אוכל כזה וכזה, הנה זה הכנס שלי. עובד קשה כל היום, מקבל $100 דוגמה, הולך שם את $100 בתוך כנס, שובר אותו. אבל הוא מחזיק מעמד, מבין שאם הוא לא יקנוס את עצמו זה לא יקרה. למה חכמים, עשו סייג? למה עשו סייג? כדי למנוע את האדם מן העבירה. זה הכל חוכמה ידועה. על כן צריך אדם חיזוק גדול וגדרים גדולים לפרוש ממה שהורגל. שימו לב עכשיו, עכשיו זה משהו פנימי דוב. וצריך הסכמה גדולה בכל ליבו ובכל נפשו להימנע ממנה. שמעת? אל תעשה משחקים. תשב עם עצמך, תקבל על עצמך בפנים. הסכמה נפשית, אני לא עושה כך וכך, או עושה מהיום כך וכך. קודם כל צריך שתהיה קבלה עצמית אישית של האדם, הסכמה נפשית. אדם יהיה מוכן נפשית לקבל את זה. איך אנשים מצליחים, למשל, דיברנו קודם על דיאטה, איך הם מצליחים בדיאטות? זה סוויץ', נכון? תמיד שאומרים אנשים, אומרים, זה סוויץ' בראש, נכון? נכון, שמעת סוויץ' בראש? זה ככה זה. איך אנשים מפסיקים לעשן? שאלתי מישהו, תגיד לי, איך הפסקת לעשן? אמרה, יש לי פטנט מצוין. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, הפסקתי. אמרתי לו, מה זאת אומרת? מה השיטה? אמרתי, זה השיטה להפסיק. לא, מה הקומבינה? הלכת, קיבלת כדורים, ניקוטין, הוא אומר לי, השיטה להפסיק זה להפסיק. פעם הבאה, יש סיגרה, לא נוגע, אני הפסקתי, קיבלתי החלטה, נגמר. מה זה להפסיק? היה מעשן שנים, קופסה וחצי שתיים ביום. עמד לי סיגריה בסיגריה. זה, אדם מקבל החלטה, ברזל. תמיד בדרך כלל השבוע, השבועיים הראשונים, הם הכי קשים. לאחר מכן הגוף כבר מתרגל, המוח מתרגל, כבר יש דברים מגעילים אותך. אתם יודעים כמה אנשים הפסיקו לעשן, והיו מעשנים, הם היו מאפרה מהלכת, עם הסרחון שיצא מהם. מאפרה מהלכת. ותתן להם מישהו עשן לידם, הם בורחים, לא מסוגל מריח לעשן. מה קרה? לפני חודש היית מעשן, לא מסוגל, תעזוב. לא יכול. זה מהפך. אפשר לעשות את זה. ויסיר הרגל מליבו כאילו לא הורגל, ויגעל וימאס בליבו הרעו. אפשר לצאת נגד זה. שהיצר הטוב ייתן לך עצות איכס מגעיל, עוד פעם שומני, עוד פעם אוכל בשר, בשעה 10 בלילה, עוד פעם זה, שעכשיו, זה מגעיל. תגעיל את עצמך, תמציא דברים. המוח שלך קולט את המסרים, והגוף שלך מתחיל באמת להיגעל מזה.
ייקח יום, יומיים, חודש, חודשיים, אתה כבר, הראש לך לאט לאט, תחיל, לא, לא, זה לא בשביל, מה קרה? התחלת לדבר ככה לפני חודשיים. כמו שנאמר, וקרעו לבבכם ועל בגדיכם. וכשהחוטא קובע בליבו אלו השבעה עניינים, אז הוא קרוב לדרך התשובה. עכשיו יש לך מסלול. אם אתה רוצה לשנות דרך, אתה חייב את המסלול הזה. בלי זה, זה קלם פאדי, זה מילים בעמית, סתם לא שווים כלום. הם מילים שלא שוות כלום. אדם צריך לעשות פעולות בשכל, בלב, ולמנוע את עצמו. והנה מדרגות רבות לתשובה, ולפי המדרגות יתקרב האדם אל השם יתעלה. ולעולם אין הנשמה טהורה בטהורה שלמה, שיהיו עוונות כלא היו, אלא אחר שיתהר האדם את ליבו. מה זה? כמו לקחת בגד ולחבס אותו. למה הוא לא לובש אותו עכשיו? הוא לא רוצה לשים עליו עוד תמים, אבל הבגד עדיין לוכלך. אז מה עוזר שתלית אותו נגיד, בחדר כביסה? בסדר, הוא לא מתלכלך יותר. נו, אבל הוא לא נקי. עכשיו הגיע שלב הכיבוס. אם יחבס אותו מעט, אז יעבור התינוף, אבל רושם וחתם יישאר בו. אבל לפי רוב הכיבוס יתלבן לגמרי. זאת אומרת, אם עכשיו אתה רק שוטף אותו במים, חפיף דליל, דברים שיכולים לצאת רק במים. אבל אם אתה שם חומר דטרג'נט, מה שנקרא, הפקת כביסה, אז עוד יותר. אם אתה שם אקונומיקה, עוד יותר. ככל שתשקיע מאמץ בליבון, הבגד יהיה יותר נקי. תשובה צריכה מאמץ. הצלחות בחיים צריכים מאמץ. אין שום דבר שאתה בא ותקבל בחינם. גם פרנסה צריך מאמץ. אין, לא תקבל. זה שער הביטחון, חובת הלעבוד, בדוק. אתה חייב לעבוד, ולפעמים לעבוד קשה. בשביל לקבל. בסדר? הוויכוח, כמה שעות, כמה יותר, וזה, וכן אז הדר. וכן כתיב, הרב כבסני מעווני, לכן תכבס לבך מן העוון. תכתיב, כבסי מרעה לבך ירושלים. אדם צריך ללמוד, פתוח ספר, להגיד, רגע, אני החלטתי לאכול כשר. מה זה לאכול כשר? פתח, תלמד. היום יש באינטרנט, תבדוק מה זה לאכול כשר, תקבל את כל המידע שאתה צריך. אני רוצה להתפלל, אני רוצה לשים תפילין, רוצה לסידו, לך שאל חכם, שיעזור לך, לשים תפילין, להתפלל, בלי זה לא תגיע לשום. הרצון לא יביא אותך לידי מעשה, אם הוא נשאר בגדר של רצון. אתם מבינים כמה אנשים רוצים, כבר 15 שנה הוא רוצה. אז הרצון זה בסדר, זה התחלה טובה. חייב לבוא לידי מעשה. ועתה, וזה פה אנחנו נעצור, כתוב, יש לי לכתוב לך 20 עניינים שהם עיקרי התשובה. עכשיו הרב פה בחוץ צדיקים, הוא כבר מביא את כל העניינים שהם בספר שבעצם לפי הסדר של שערי תשובה, ואנחנו בעזרת השם, אתם יודעים, אולי נעשה רק את הראשון. רק את הראשון, כי אנחנו, יש לי זה בדקה. הוא אומר, 20 עניינים שהם עיקרי התשובה. בלי זה, יש לכם דקה? דקה אחרונה. הראשון. מה השלב הראשון לעשות תשובה? הראשון, יתפוס במידת החרטה. שומע? דוב עלי. מה השלב הראשון? יתפוס במידת החרטה. מה זה מידת החרטה? מידת החרטה. יתפוס במידת החרטה וישים אל ליבו כי יש עונש גדול למי שעבר מצוות המלך הגדול. כמו שכתוב, תנו להשם אלוהיכם כבוד ותרם יחשיך. מתי תהיה לו כבוד? הרי המוות אין מה לעשות. בטרם יחשיך, שאדם נהיה לו חושך בעיניים, הולך לעולם שכולו טוב. כשאדם יחשוב ימי חושך אשר יגיעו למי שפשע באלוהי יעקב, אז יירא מאוד. זאת אומרת, אדם צריך לצייר בשכל, תכלס, מה אני עושה עם החיים שלי? לאן אני הולך? מה קורה בסוף? בסדר, יש תוכנית, יש בית, ילדים, הכל טוב. זה בטוח, אבל מה בסוף, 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 מה קורה? לאן הולכים? וואי, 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 אני כבר... מיד אדם מתעורר, אם אתה לא מצייר לעצמך, הצערה דוחק אותך, אמר, עזור, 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 אחת הערב עכשיו, עזור, לא, לא, אל תערבב דברים, עזור, עזור, עכשיו אנחנו נהנים, עזור, הוא לא יתן לך לחשוב, הוא יודע שמחשבות כאלה מובילות אותך למקום טוב, מקום נכון, והוא לא משחרר, אתה שבוי שלו כבר הרבה שנים, והתחרט על מעשיו, ואומר בליבו, מה עשיתי, איך לא היה פחד אלוהים לנגד עיניי, ואיך לא יגורתי מתוכחות על אבוני, ואיך לא משלתי על יצרי בענת רגע,
ואיך תימתי נשמתי התאורה, אשר נופחה בי ממקור קודש, ואיך עשיתי חילוף עולם גדול, ואיך שימו לב, וקום נותן לך כלים פה, מה לשאול את עצמך. קיים לעולמי העד, בעולם קטן הקלה, אנחנו עולם זמני, משקעת כל הכוח שלי פה, 70-80 שנה מחזירים ציוד. ומה עם העולם האמיתי? מה השקעתי שם? מדי פעם, נשקתי מזוזה, נתן קצת דקה, אמר כמה מילים של תפילה, זה שום דבר. זה בסדר, אבל שום דבר. ואיך לא זכרתי יום המוות, אשר לא ישאיר לפני נשמתי בלתי עם גבייתי ואדמתי. וכן ירבה בליבו מחשבות בעניין זה, וזה העניין אשר דיבר ירמיהו, אין איש נחם על רעתו למור מה עשיתי. ירמיהו הנביא אומר, תדע לך, שהבעיה של אנשים היא שאף פעם לא עוצרים רגע את שטף החיים, ושואלים את עצמם, תעשה וידאו? תעשה וידאו קצר של המשתתפים, שלח לי. אתה שומע? לא, אומר ירמיהו, אנשים לא עוצרים רגע אחד בשביל לשאול, רגע, מה עשיתי? עשיתי טוב או לא עשיתי טוב? אנחנו כזה ניסוי ותהייה, ראיתי שקודם ניסוי ותהייה וניסוי ותהייה, אתה כבר לא יודע מה הכוונה. בכל מקרה, אדם חייב שיחשוב, לעצור רגע את שטף החיים, וגיד, רגע, אני עושה טוב או לא טוב? וירמיהו הנביא אומר, זה הטעות של אנשים. ירמיהו הנביא זה המציא מליבו? מי אמר לו להגיד את זה? הקדוש ברוך הוא. אומר ירמיהו פרק ח', אין איש ניחם על רעתו, מה זה ניחם? מתחרט על הרעות שהוא עשה, לומר מה עשיתי. הוא לא בודק את עצמו, הוא לא משווה את עצמו לתלמידי חכמים, למה שהתורה מצווה על את האדם. לא עושה את זה. ופה הוא נופל. אז הסוד הגדול שלמדנו, ברוך השם, שאדם חייב לעשות חשבונות כל יום, כל הזמן, לאן אתה הולך? מה בסוף? תכלס. למי אני חייב דין וחשבון? מה עם התאוות שלי שהבאתי מהעולם הזה לתקן? יש בזה סימנים, מה שקשה לך להתמודד, זה מה שבאת לתקן. דיברנו על זה 1001 פעם. אם אדם יעשה את זה, שמה מתחילה התשובה שלו. הוא מתחרט, אני לא בסדר, עכשיו איך אני מתקן? אף אחד לא ביקש, תעשה ביום אחד הכל, אתה טיפול. אדם נכנס חדר כושר, לא יכול להריד 50 קילו. מתחילים איתו 10 קילו, עובר אחרי שבועיים, 15, 20, לאט לאט מתקדם. תראו, אנשים חוזרים בתשובה, יש לו קוקו, יש לו עגילים, וזה, אין בשום בעיה, תחשב, תלמד. לאט לאט הוא כבר לבד יסיר את זה. אבל התחלה צריכה להיות איפשהו, נכון? ותמיד לעשות חשבון, לעורר את עצמו, תכלס מה אני מרוויח, מה אני עושה? האם שווה לי עכשיו את העבירה הזאת? זה שווה את כל הנזק שיקרה אחר כך? וככה אדם יעשה חשבון, הוא מתחיל לשתף שכל ולב ומעשים, והמשולש הזה, זה מגיע לשלמות. שאלות. רוצה לאחל לכולנו בעזרת השם. אז אסור להסתכל על סרט של ג'יימס בונד, Live for the Moment? מה זה ג'יימס בונד? מה זה ג'יימס בונד? סרטים של ג'יימס בונד, אתה רוצה שאני אגיד לך שמותר להסתכל? לא, השם של הסרט, Live for the Moment. אוקיי, Live for the Moment. זה של גויים זה. מה אתה רוצה? הגוי אומר לך, עכשיו תחיה! אכול ושתו, כי מחר נמות. תחיה של הרגע. זה לא דרך התורה. אתה צריך להתחיל דלת. קח שעה וחצי, אבל סרדה, קח שעה וחצי. נראה לי שאלת הסתיים. אז זהו, תשמע, אבזי, מסירות נפש. אתה חביבי, אתה מומחה. נגיד וטוב, תודה. תודה, אתה ממליץ, כאילו. מורה ורבותיי, נאחל לכולנו ברכה והצלחה. זכו לשפע גדול שמשפיע עליכם, ברכה ורפואה שלמה למי שצריך, ובעזרת השם מהכלים שקיבלנו היום ללמוד איך אנחנו מתקנים ומתקדמים. נעשה כבר השכבה וקדיש. יש, הנה הוא בא, עשירי. סבלנות, קח את הסידור, הכל טוב, נביא לך בזה השם. תשע זה... אבל אבירן שם צדיק. הוא בא? לדלב דחוף. אשרי שירת נפותם חבץ מנות טוב, שם משמן טוב יום המוות, מיום דום רחם גלותיו, יחוז יחמול ורחם על נפשות, רוחות ונשמות של... מי קוראים לאבא? יעקב דוד? בן ברנרד. רוח אדוני תן יחו ברן עדן וכל מסחר ושוחרים וכל רחמים הסליחות. חן עם הצון ונאמר אמן. הוא בא, עשירי? לא זוכר.